שלום שלום ושבת שלום, תוכנית מיוחדת, 15 שנה למלחמת לבנון השנייה, 12 ביולי 2006, 34 ימים, 121 לוחמים שנפלו, 44 אזרחים. האורח המרכזי שלנו יהיה ראש הממשלה במהלך המלחמה, אהוד אולמרט. ועוד לפני עדכוני הכתבים, עדכוני החדשות, רק נאמר, שרון וקסלר בחופשה היום, נאחל הבילוי נעים, היא תהיה איתנו בשבוע הבא. נתחיל עם עדכוני הכתבים, קורונה כמובן, חן ביאר. אז המספרים החדשים וגם הישיבה שמנהל היום ראש הממשלה נפתלי בנט בענייני הקורונה. כן, נכון, אורי, למעשה הישיבה הזו מסתיימת לפני זמן קצר, היו נוכחים בה גם שרי הממשלה הרלוונטיים, גם גורמי המקצוע. למעשה, קודם כל מסר שאיתו פותח ראש הממשלה נפתלי בנט את הישיבה הזו, ההגנה שהחיסונים מספקים לנו היא קיימת, אבל היא חלשה מכפי שציפינו, ולכן החיסונים הם חשובים, והמשך ההתחסנות של מי שעדיין לא עשה את זה זה חשוב, אבל אי אפשר להסתפק בדבר הזה, נדרשים צעדים נוספים, והוא מסמן אולי את הנושא שהוא מבחינתו הנושא העיקרי, וזה קידום הבדיקות הביתיות, בדיקות מהירות שכל אחד יוכל לרכוש ולבצע בעצמו, ככל שכל אחד יהיה נגיש לבדיקות ויוכל לעשות אותן לעתים תכופות, כך לשיטת ראש הממשלה אנחנו נוכל לקיים כאן שגרה בצל הקורונה, ביחד עם הקורונה, שגרה חדשה שאנחנו נאלץ להתרגל אליה. מדברים כמובן גם על החמרת האכיפה לכל מי שמפר בידוד ומפר את התקנות, גם על הערכות לחזרה ללימודים בסוף החופש הגדול ולחגי תשרי, אבל נראה שהנושא של הבדיקות הוא הנושא המרכזי כרגע מבחינת האופן שבו הממשלה רואה את הטיפול בהתפרצות הזאת. נתונים מ-24 השעות האחרונות, קודם כל מספר המאומתים אתמול, זה לא צריך להפתיע אותנו, הוא הגבוה ביותר בגל התחלואה הנוכחי. אנחנו מדברים על 855 מאומתים שנמצאו אתמול, מהם 52 חולים קשה. המספר הזה הוא יחסית יציב, וזה באמת מראה את החסינות המסוימת שכן נותן החיסון למי שהתחסן והקפיד על הדבר הזה. שים לב לעוד נתון מעניין, 89 מהמאומתים הם מאומתים שהותרו בבדיקות בנמל התעופה בן גוריון, מיד עם הנחיתה מהטיסה, וזה מלמד אותנו על כך שלא מדובר כבר רק על פרצה בנתב"ג, אלא שרוב ההדבקה היא כבר כאן, בתוך תחומי המדינה, הדבקה בתוך הקהילה, מעבר למי שמביא איתו את הנגיף לאחר טיול או טיסה לחול. יש לפני הישיבה שהסתיימה לפני זמן קצר גם ישיבה נוספת של גורמי המקצוע, מדברים שם בעיקר על התקנים שהתווספו בזמן הגלים הקודמים של המגפה, התקנים במערכת הבריאות. אלה לא יקוצצו בשלב הזה, יישארו איתנו לפחות עד אוגוסט, מדובר על 2,000 אחיות, 600 רופאים, והתקנים האלה יישארו למקרה שתידרש אותה תגבורת בבתי החולים. ועוד דבר אורי שקורה היום ולמעשה נכנס היום לתוקף, זה שינויים בנמל התעופה בן גוריון. מהיום לא רק בדיקה עם הנחיתה, גם בידוד עד קבלת תוצאת הבדיקה, עד קבלה של תוצאה שלילית. זה נכנס לתוקף מהיום. היה קצת בלבול בהתחלה עם המסרונים ועם ההודעות שקיבלו הנוחתים, אבל הדבר הזה אמור להסתדר וזאת תהיה המדיניות החדשה. גם מעדכנים במשרד הבריאות את המדינות ואת ההוראות לנסיעה ליעדים שונים לחול. נדמה לי שהמדינות המרכזיות, קודם כל ספרד, שמעתה היא נחשבת ליעד מסוכן וידרש אישור מיוחד של ועדת חריגים בשביל לטוס אליו, אנגליה וגם גיאורגיה וגם קפריסין, שיעד פופולרי לישראלי, מעכשיו כל מי שיחזור מהיעדים האלה יצטרך בידוד. זה ייכנס לתוקף החל מהשבוע הבא ביום שישי. חן ביאר, אני מאוד מודה לך על העדכון הזה. אז באירופה, טוב, מדברים גם על קורונה, אבל לא רק על קורונה. הנה כבר איתנו אנטוני ימין, בגרמניה על הרבה מאוד מים, הרבה מאוד גשם, הרבה מאוד שיטפונות, גם בבלגיה, גם בגרמניה. אנטוניה, בבקשה. כן, נכון מאוד. אורי, האמת שמזה שנה וחצי, היומיים האחרונים, זה אולי היומיים היחידים שלא מדברים כאן על קורונה. תפתח עיתון, תפתח את אחד האתרים. ידיעות הקורונה הם מאוד מאוד בתחתית. כולם כאן באמת מתעסקים באסון השיטפונות של מערב גרמניה, שהתחיל בלילה שבין רביעי לחמישי, גשמים עזים שגרמו לשיטפונות והצפות, וממש גרמו לכך שכפרים שלמים פשוט נמצאים תחת מים. האסון הזה שמוגדר כאן כקטסטרופה של ממש, ממשיך לגבות קורבנות. מספר ההרוגים עומד כעת על קצת יותר מ-100. הרשימה כמובן תמשיך לגדול לצערנו, וגם הנזקים של האנשים שם נעמדים במיליארדים, אנשים שפשוט איבדו את כל רכושם. בוא נשמע מה אומר אחד התושבים בכפר שולד, ש
חלק מהבתים פשוט קרסו שם אתמול. Schlimm war dann auch, konnte keinem geholfen werden. Die Leute winkten aus dem Fenster. Links und rechts brachen Häuser zusammen. Und dazwischen winkten sie und Glück gehabt, hat überlebt. כן, אנטוניה, היום יורד קצת פחות גשם, נכון? כן, גם אני בכלל נמצאת בברלין, אז כמובן שכאן מזג האוויר שונה לחלוטין. גם באזורים המדוברים, הגשם הכבד כבר פסק, אבל הכבישים עדיין חסומים, כל תנועת הרכבות משובשת. יש כפרים שעדיין אי אפשר להגיע אליהם בכלל. ואורי, אם אנחנו כבר מדברים על העניין הזה, אני אולי רוצה לענות להרבה מאוד ישראלים ששואלים אותי במיילים ובטוויטר, איך זה יכול להיות? גרמניה, לא מדינת עולם שלישי, מה, אין כאן תשתיות שמצליחות להתגבר על הסיפור הזה? אז באמת, אורי, אנחנו מדברים על אזור דרום הערבי בגרמניה, על כפרים מאוד קטנים, שכן, צריך לומר, התשתיות שם לא תמיד הכי טובות. בנוסף, הכפרים האלה נמצאים מאוד קרוב לנערות. ברגע שיש גשם, כמות גשמים כל כך יוצא דופן באזורים מסוימים בגרמניה, הגשם הכבד ביותר מזה 100 שנה, הנער פשוט עולה. על גדותיו, וכאן באירופה כבר כמעט כל המנהיגים, לפחות ממערב אירופה, מתחילים לדבר על זה שעד שלא יתמודדו כאן עם בעיית האקלים, האסונות האלה יחזרו שוב ושוב. כן. בוא נראה מה אמר היום נשיא גרמניה, וולטר שטיינמאייר. בוא נשמע. Nur wenn wir den Kampf gegen den Klimawandel entschieden aufnehmen, werden wir Extremwetterlagen, wie wir sie jetzt erleben, in Grenzen halten können. כן, נגיד תודה לאנטוניה ימין על הדיווח הזה, ועכשיו יואב זהבי, באולפן בתל אביב. שלום, שלום יואב. שלום אורי. אז ימי השלטון האחרונים של טראמפ, מסתבר שלא רעיונות בימים האלה. כן, תראה, בשבוע הבא יצא ספר שכתבו אותו שני עיתונאים שעובדים בעיתון וושינגטון פוסט, העיתון האמריקני. הספר הזה מסכם את השנה האחרונה של הנשיא לשעבר דונלד טראמפ בבית הלבן, כמובן שנה מאוד כאוטית, מערכת הבחירות והקורונה, ובספר הזה מובאים ציטוטים שונים ממקורביו של טראמפ, מבחירים במערכת הביטחון והממשל האמריקני, ציטוטים מתוך החדר הסגלגל בבית הלבן. בין השאר, נאמר שם שראש ממשלת ישראל לשעבר, בנימין נתניהו, לחץ על דונלד טראמפ לאחר הבחירות, לאחר שהיה ברור כבר למעשה שדונלד טראמפ יפסיד את הבחירות האלה, לבצע תקיפה על מתקני הגרעין של איראן. מי שמספק את הפרטים האלה הוא הגנרל, ראש המטות המשולבים של ארצות הברית, הגנרל מרק מילי. מדברים שם על שני תרחישים מסויטים, כך אומר מילי למקורביו, בתקופה שלאחר הבחירות בארצות הברית. קודם כל ניסה טראמפ ללכת על תרחיש של שימוש בצבא ארצות הברית ברחובות, כדי למנוע את העברת השלטון בצורה שלווה, כלומר סוג של ניסיון הפיכה. תרחיש שני היה ליצור משבר חיצוני, כלומר משבר שמתרחש במעורבות אמריקנית מחוץ לארצות הברית, ובמקרה הזה גם במעורבות איראנית. חלק ממקורביו של טראמפ, אנשים במעגל הקרוב אליו וגם במעגלים חיצוניים יותר, הם אנשים שהיו מאוד ניצים כלפי השלטון האיראני, בהם כמובן ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, ובספר נטען שנתניהו ניסה הלכה למעשה ללחוץ על דונלד טראמפ לתקוף באיראן ולנצל את המשבר שהוא היה שרוי בו. זה הכותרת שקשורה לישראל. עוד נגיד שבספר הזה גם מדובר על כך שהגנרל מילי הזהיר מניסיון הפיכה, אבל הוא אמר לראשי מערכת הביטחון האמריקנית שזה לא אפשרי כל עוד ה-FBI וה-CIA וצבא ארצות הברית לא פועלים יחד עם טראמפ, כי הנשק האמור נמצא כן. שם אצלם. הספר הזה יצא בשבוע הבא. אלו הכותרות המרכזיות שיוצאות משם עד כה. כמובן שיהיה מאוד מעניין לקרוא את זה, ויובאו עוד ציטוטים, אני מאמין, בימים הקרובים. בטוח, בטוח. אני מאוד מודה לך, יואב זהבי. תודה רבה שם באולפן בתל אביב. פרופסור נדב דודוביץ' כאן איתנו. שלום, שלום. היי, אורי. סוג של פגישה שבועית, נכון? אז הנה קורונה, הנה המספרים שוב עולים. לא דרמטי בעניין של הקשים, בואו נציין את זה. אני הרבה יותר מוטרד משינוי אקלים. כן. שינוי אקלים והשפעה שלו על הבריאות. בבן גוריון נפתח בית ספר שהוא על פקולטי בנושא של שינוי אקלים וקיימות. זה מתחבר גם לקורונה. כן. וב-2017 נעשתה תוכנית מאוד מאוד מפורטת. למה אני אומר את זה? כי כמו לגבי הפנדמיות שהיה הכל מוכן ולא מימשנו כמעט שום דבר וככה נכנסנו, אני מאוד מפחד שזה מה שיקרה. גם מערכת הבריאות חייבת להיות מוכנה
לנושא של השינוי אקלים, שריפות כן. ודברים קיצוניים. אפרופו מה שאנחנו רואים עכשיו באירופה, ענייני כן, שינוי כן, וגם טוב. פה העולם לא משתף פעולה. כן. וחוסר שיתוף הפעולה גם בא לידי ביטוי עם הווריאנט של הדלטה. Mm-hmm. כי כל עוד בעולם לא יהיה מספיק התחסנות, ימשיכו להיות וריאנטים. מדינת ישראל, שבסך הכל התחסנה בשיעורים מאוד מאוד גבוהים, סובלת בעצם מזה שאין את השותפות הזאת. הפער הגדול בינינו לבין הרבה מאוד מקומות בעולם. נכון, כולל הפלסטינים. וגם יש פערים גדולים בין מקומות כאלה ואחרים בעולם. נכון, אצלנו למשל האוכלוסייה הערבית, עדיין שיעור ההתחסנות הוא יותר נמוך, וצריך להשקיע שם, ומשקיעים הרבה מאוד מאמצים. מיליון אנשים עדיין שלא חוסנו בארץ, אבל כמו שראש הממשלה אמר, בנט, ואני מסכים, החיסונים זה לא מספיק. אנחנו חייבים לעשות הרבה יותר בדיקות. אנחנו חייבים להתכונן לתחילת שנת הלימודים, אבל כן קרו כמה דברים במהלך השבוע האחרון שאותי עושים יותר ככה בתחושה נינוחה. קודם כל כניסה של פרויקטור חדש, פרופסור סלמן זרקא, אני מאחל לו המון בהצלחה, חבר טוב, רופא בריאות ציבור, כמובן פרופסור נחמנה, שמנכ"ל משרד הבריאות, ואני חייב לצאת חוצץ נגד הדברים שנאמרו, דברים קשים ופשוט לא יומנו, על דוקטור שרון אלרועי פרייס. Mm-hmm. שרון אלרועי פרייס עושה באמת לילות כימים, ואני חושב שזה לא סביר שדברים כאלה נאמרים. מבחינת מערכת הבריאות, ראינו ששבוע כמעט בתי חולים קרסו, לא בגלל הקורונה, mm-hmm. כי פשוט הם לא מקבלים תקציב. לא יכול להיות שניתן רק מחיאות כפיים לצוותים. Yeah. אנחנו עשינו עבודות על הסטרס והביטים הנפשיים של אנשים אחרי תקופת הקורונה, ואנחנו חייבים להשקיע פה. שמענו היום על העניין של התקנים שיישארו לפחות לעוד פרק זמן. זה סוג של מה שנקרא כן, הודעה חיובית. כן, אבל זה שמחת עניים. כאילו כן, זה קטן, אני מסכים. כזה של האוצר. נכון. אתה יודע, שאתה עושה איזה מלחמה ומסית אותך כדי להילחם על זה. כן. אתה יודע שעדיין בית החולים הנוסף בנגב לא יצא מכרז, גם לא בצפון. יש בגץ, וכל הזמן הבגץ נותן למדינה עוד ערכה ועוד ערכה ועוד ערכה. היה את שר הבריאות אצלנו שבוע שעבר בנגב, דיברנו על הנגב כמרכז, תוכניות מאוד יפות של משרד הבריאות. הכל נמצא, הכל ידוע, פשוט הדברים לא ממומשים. בואו נדבר רגע על המספרים. אנחנו יודעים שמחוסנים נדבקים, זה אנחנו יודעים כבר בוודאות, ואנחנו יודעים שגם מחלימים, אבל הרבה הרבה פחות, נכון? בהדבקה. אז נוצא לעשות פה סדר. תראה, בינואר אנחנו היינו פה עם 1,400 מתים. כן. זה היה המצב עכשיו אם לא היה לנו את החיסונים. Mm-hmm. אני לא מציע לאף אחד להסתמך על הדבקה טבעית והחלמה, דיברנו על זה גם פה באולפן כמה פעמים. הדרך הנכונה היא להתחסן, כן. זה נעשה בצורה מבוקרת ובטוחה. Mm-hmm. האם צריך חיסון שלישי? אני אומר קודם כל בואו נחסן מיליון איש שצריכים mm-hmm. את החיסון הראשון כן. והשני. בהמשך יש עכשיו חיסון שפייזר עושים שהוא מותאם לנגיף, לווריאנט של הדלטה. אני מעריך שבסך... זה החיסון השלישי? אני מעריך שב-2022 כן. מאוד ייתכן שנקבל בוסטר, אבל שהוא כבר מותאם גם לווריאנט כן. הדלטה. עכשיו צריך לזכור שבסופו של דבר מעל 95% יש הגנה מפני אשפוזים ותמותה. זה דבר שהוא מאוד חשוב. זה נכון שהוא פחות מגן מפני הדבקה. בגלל זה אנחנו חייבים להפעיל את התו הירוק. Mm-hmm. התו השמח, אני לא יודע, לא כל כך אוהב את המשחקי מילים האלה. כן. צריך להפעיל תו ירוק, אני חושב שאז בזמנו גם כן ירדנו מזה מהר מדי. כל העולם עכשיו מיישם את זה. זאת אומרת, שליטה באירועים, בניסיון נכון, של התעסקות, התקהלות גדולה מאוד. הלימודים, זה כן. דברים שכבר עכשיו צריך לעשות צוותים שעובדים גם עם המורים, כן. גם עם ההורים, ולתת לרשויות המקומיות לפעול בצורה הרבה יותר טובה. חיסונים זה דבר נהדר, חייבים להאיץ, אבל זה לא יכול להיות הדבר היחידי. במשפט אחד, מדברים על חיסון לילדים מתחת לגיל 12. פייזר עושה איזשהו סוג של ניסוי, נכון? כן, פייזר נמצאת בשלב מתקדם. אני מעריך שלקראת סוף השנה האזרחית יהיו חיסונים גם לילדים מתחת לגיל 12, וזה תהיה בשורה מאוד גדולה, גם מבחינת בתי הספר. אסור שבתי הספר יהיו סגורים, זה משהו שלמדנו. מדינת כן. ישראל הייתה במקום לא טוב בהקשר הזה. טוב, אני מאוד מודה לך, פרופסור נדב דודוביץ'. אנחנו נצא עכשיו להפסקה. מיד אחריה אנחנו עוסקים במלחמת לבנון השנייה. הפסקה. שעתנו היפה. עכשיו יבינו באמת כמה שצריך להשקיע. חסר אנשים, חסר ציוד. 16 מיליארד ש"ח חסרים במערכת הבריאות. זה בא לידי ביטוי בחיי אדם, אין ספק. זה רע מאוד. קריסת מערכות, כתבותיו של ריאד עלי, בשבוע הבא בחדשות הערב בכאן 11. החדר שלי זה המקום הכי בית שיש, ואני יכולה להיות בו שנים בלי לצאת. ועשיתי את זה.
כמה פעמים קיבלת לו? זה עבר את ה-40 אולי. דריה? כן. ניאלי, נעים מאוד. ברוכה הבאה. התחום הזה הוא מאוד טוב לאנשים על הספקטרום האוטיסטי. יתלטף ותקלף ממך קליפה אחר קליפה. אני פשוט רוצה להתמודד עם זה. תנו לעבוד, סדרה חדשה. רביעי, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. פבלו, יוצאים למסע חדש. איך מוצאים אותם? לא תאמינו איפה הם נוחתים. אין פבלו, היית פה כבר? טיול אחרי צבא, עונה חדשה. ב-27 ביולי. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... לשמיעה טבעית יותר. ReSound One, מכשיר שמיעה מהפכני. מבית אודיומדיק. אני סמית בכים, בקרוב אצלכם. הפיינטים של מגנום, לשבור ולהתענג. Made to be broken. מגנום, להתמסר לתענוג. אז עכשיו נדבר על מלחמת לבנון השנייה, 15 שנים למלחמה, יחד איתנו, מי שהיה אז ראש הממשלה, אהוד אולמרט, שלום שלום אדוני. 12 ביולי 2006, איך מגיע לך המידע, איפה הוא תופס אותך? על החטיפה כמובן. אני יושב בלשכה, כמו ראש הממשלה. במקרה, באותו בוקר, היו צפויים להיות שני, היו. אירוע אחד זה פגישה עם משפחת שליט, נועם ואביב השליט, ולאחריה עמדתי לקבל את ראש ממשלת יפן, אויזומו. כן. שזה היה ביקור ראשון של ראש ממשלת יפן אחרי עשרות שנים. ואז? מגיע המידע. בזמן הפגישה עם משפחת שליט, המזכיר עצמאי. מעניין, בזמן הפגישה עם משפחת שליט. נכנס, נותן לי פתק, אני קורא את הפתק, וככה לרגע תהיתי. ואז נתתי את הפתק לנועם שליט ואמרתי לו, תקרא. והוא הבין שמאותו רגע משתנה סדר היום, והוא בא אליי, גלעד שליט נחטף כמה שבועות קודם לכן. נכון, בואו... תנסה להגיד לי, מתי ברור לך אישית, זהו, אנחנו הולכים למלחמה. מהר מאוד אחרי שאתה מקבל את פיסת הנייר הזאת? אני אגיד לך משהו, גם בדיעבד אחרי 15 שנים, קודם כל לא הייתה מלחמה. היה מבצע צבאי, הייתה התנגשות צבאית. מלחמה זה משהו הרבה יותר מקיף, הרבה יותר גדול. טוב, כמעט ואין מלחמות בתקופה הזאת. יש את האירועים האלה שאתה מדבר עליהם, שאנחנו קוראים להם מלחמה. אירוע צבאי משמעותי, אבל אירוע צבאי. מהרגע הראשון, מן הטעם הפשוט, בתקופה של החצי שנה שקדמה ל-12 ליולי, מאז שברביעי לינואר הפכתי להיות ראש ממשלה, בלילה שבו אריק שרון הפך להיות נבצר, אנחנו קיימנו יותר דיונים על נושא לבנון, מאשר קוימו בשש השנים מאז שנסוגונו מלבנון, ועד שאני התחלתי להיות ראש ממשלה. קיימנו מספר רב של דיונים, ועשינו כל מיני תרחישים, מתי ואיך נגיב למה. כן. והתרחיש שקרה בפועל ב-12 ביולי היה התרחיש שמראש תכננו שבמידה וזה יקרה, לא תהיה לנו ברירה אלא להגיב בעוצמה שחרגה מהתגובות השוטפות שהיו עד אז. זה מוביל אותי לשאלה, נניח ולא הייתה חטיפה, היינו נגרים לאותו סוג של לא. מבצע או היינו ממתינים יותר זמן עד ליציאה למלחמה? לא, תראי, זה לא רק הייתה חטיפה, אני אזכיר לך שבנוסף לחטיפה... לא, בוודאי, היו שלושה חיילים שנהרגו. היה מערב לטנק ונגמש, ונהרגו עוד 8 חיילים, ובנוסף לכך הייתה הרשה ארטילרית לכל אורך ורוחב הגזרה. כן. כלומר, של גזרה של עשרות קילומטרים. כן, אבל אם לא וכולי. החטיפה, אתה לא צריך לרדוף אחריהם, ואתה יכול לחכות טיפה עם המבצע, להגיע אליו אולי יותר מוכן. אני אומר עוד פעם, אנחנו נערכנו לתרחיש כזה בדיוק.
נערכנו לתגובות אחרות, תראה, לכל אורך הדרך, כמעט כל יום שישי, היה ריטואל כמעט קבוע, כל יום שישי אחר הצהריים, שהיו יורים איזה פגז פה, או שהיו יורים בנשק קל באיזושהי גזרה אחרת, ואז היה איזשהו משחק של הבנה הדדית, שאנחנו מגיבים בכמה פצצות שנופלות לשטחים ריקים, והם מקבלים את הרמז, ואחרי זה שעה, שעתיים זה נפסק. היה כבר פקל קבוע, מה שנקרא, היה מתכונת קבועה. המתכונת הזאת, זה היה תרחיש של אימות צבאי. ולכן, ברגע שזה קרה, היה ברור שלא יהיה מנוס מזה. עכשיו, זה לא אומר שלא היו וריאציות אפשריות. נכון, בדיוק. אם אין חטיפה, אז אתה יכול להמתין פרק זמן מסוים. אם אין חטיפה, זה אירוע מסוג אחר. ואירוע מסוג אחר, היו תגובות צפויות מסוג אחר. תגיד, ההחלטה היא של הממשלה, נכון? ההחלטה לצאת למלחמה. עכשיו עלה איזשהו רעיון שראש ממשלה יקבל החלטה כזאת, כאשר הוא לבד. מה דעתך על סוג כזה של רעיון? תראה, קודם כל יש מצבים שבהם ראש ממשלה צריך לקבל החלטה מיידית, וזה בלתי נמנע, וזה בהחלט עשויים להיות מצבים כאלה. במקרה שמדובר על הפעלה נרחבת של הצבא, לאירוע שאנחנו נערכנו אליו ושיש עליו... כמו האירוע שאנחנו מדברים עליו. כמו האירוע שאנחנו מדברים עליו. אני חושב שצריכה להיות החלטה של דרג יותר נרחב, זה לא רק ראש ממשלה, זה ראש ממשלה עם שרים בדרך כלל הקבינט. במקרה שלנו, אני זימנתי באותו ערב, לשעה מוקדמת יותר, פורום ביטחוני, שכלל את ראשי כל הגופים הביטחוניים, רמטכ"ל, ראש מוסד וראש אמ"ן וכו' וכו', פלוס עוד יועצים, ראש המל"ל, שהשתתף בכל הישיבות וכדומה. ושם התקבלה החלטה. ושם התקבלה העמדה שתוצג לפני הקבינט, לפני הממשלה. זימנתי ישיבת ממשלה, וישיבת הממשלה הסמיכה אותי בצירוף כראש ממשלה, יחד עם השרים הנוגעים בדבר. זימנתי פורום של שבעה שרים, שבעצם היה פורום שהיה, זה היה מעין קבינט מצומצם, שליווה את כל המהלכים. תגיד, כמה אדוני ידעת על רמת המוכנות של הצבא לקראת המבצע, שאתה בעצמך אומר שעסקתם רבות בנושא, והייתה ציפייה שמבצע כזה עומד בשער? תראה, השאלה היא רמת המוכנות למה? לסוג כזה של מבצע. לסוג כזה של מבצע או לסוג כזה של מלחמה, לסוג כזה של עימות עם החיזבאללה. אני חושב שידעתי פחות או יותר מה שנחשף בפועל. כלומר, ידעתי שעיקר הכוח שלנו הוא בעוצמה האווירית, במודיעין המאוד, הייתי אומר, מתוחכם ומעובה, שהיה לנו לגבי מיקום הטילים ומיקום המשגרים, וידעתי שבמה שקשור ליכולת הקרקעית, היא הרבה יותר מצומצמת, ולכן המשימה שלה... זה לשון המעטה הרבה יותר מצומצמת, כי אני אומר, זה לשון המעטה הרבה יותר מצומצמת, כי כשאתה שומע את מה שסיפרו לוחמים, כולל אני, שלא הייתי לוחם, אבל הייתי שם בצפון, אז לא היה מספיק מודיעין, לוגיסטיקה לא מספיקה, ועוד שורה ארוכה של דברים, התחושה הייתה שהצבא לא היה מוכן לסוג כזה של מבצע. תראה, קודם... אמר את זה גם דן חלוץ. קודם כל, בואו נעשה הבחנה בין הצורך הכמעט אובססיבי שהיה לנו בימים הראשונים שלאחר סיום הלחימה, לעסוק בכל מיני פרטים חשובים, כן, בגזרות מצומצמות שבהם היו ליקויים, והיו הרבה מאוד ליקויים בהפעלת הכוחות, כן, גם באמצעים, אתה אומר למשל, היו חסרים אמצעים. כן. הרי לא כל הצבא גויס, והיה ברור שלא כל הצבא היה גויס. לא, אבל גם אלה שגויסו אמרו שהיו חסרים להם אמצעים. מה שאני רוצה לומר זה דבר אחר. כן. למשל, אז באו ואמרו לחטיבה מסוימת, הימחים שלה היו חסרים. זה לא היה מצב כמו ביום כיפור, שמגייסים את כל הצבא והימחים חסרים. חסר בימח אחד, אבל חיילים כעסו. ימחים אחר. החיילים כעסו, אני דיברתי איתם ושמעתי אותם, הם אמרו, יצאנו למלחמה לא מוכנים. תן לי לסיים. בבקשה. בבקשה. אני אומר שההפעלה בפועל, היו כל מיני ליקויים בהפעלה שהם לא התחייבו משום דבר, אלא מהפעלה לקויה של מפקדים בשטח. אני ניסיתי לתת לך דוגמה, רק לא היית סבלני. למשל, הייתה חטיבה מסוימת שאמרו שהימחים שלה לא היו בסדר. אז אני אומר, היו ימחים אחרים שם, לא היה מצב שהיה צריך לגייס את כל הצבא. אפשר היה לקחת מהימחים האחרים,
אפשר היה להסתדר. אז היו כל מיני תאויות כאלה. אני בודק את המלחמה משתי נקודות מבט. נקודת מבט אחת היא באותם ליקויים שנתגלו בהפעלת יחידות, בקבלת החלטות, בלחימה, בגזרות שונות וכדומה, שהן בעיות קשות, ואני לא רוצה כרגע לומר מה מהן נפטר לאחר מכן, מה מהן נשאר איתנו עד היום. כן. זה נושא לדיון סגור. אבל הדבר השני הוא... אתה יכול להגיד שהליקויים נבעו מחוסר ניסיון נניח של הרמטכ"ל, דן חלוץ של האוויר, מחוסר ניסיון של שר ביטחון שרק התחיל את תפקידו, לא. אולי אפילו מחוסר ניסיון שלך, אדוני. תסתכל. קודם כל, אני תכף אגיב לעניין הזה, כי זה נוגע לתוצאה הכוללת של המלחמה. אבל היה לנו את צוק איתן. אמרו על מלחמת לבנון השנייה, ערכה כל כך הרבה זמן. מלחמת לבנון השנייה ערכה, כאילו המלחמה, או מה שנקרא מלחמה, 33 ימים, וצוק איתן 50 ימים. התוצאה פה והתוצאה שם. המפקדים בצוק איתן היה רמטכ"ל מנוסה, היה שר ביטחון שהיה רמטכ"ל שהיה מנוסה, היה ראש ממשלה. אז אתה מסכים שהיה חוסר ניסיון בהרכב הספציפי הזה? אז אני לא טוען שהבעיה שלנו הייתה חוסר ניסיון של הרמטכ"ל או של שר הביטחון או שלי. קודם כל, התוצאה הכוללת של מלחמת לבנון השנייה היא התוצאה הטובה ביותר שאי פעם הייתה לאיזשהו מעמד צבאי ישראלי כל ההיסטוריה של מדינת ישראל, מעולם, כן. מעולם. אני חושב שצריך להזכיר את זה, כי הנטייה הטבעית היא לעשות בדיוק מה שמגרה אותך לעשות. זה אוקיי. להתעסק בבינג'בל, התקיפו ככה, או במרון הרס התקיפו ככה. אני מסתכל על התוצאה המדינה, הכוללת. כל המדינה, אז התעסקה עם. התוצאה הכוללת היא כן. שאנחנו יצרנו בפעם הראשונה הרתעה שכבר נמשכת 15 שנה. אבל זה הרתעה... מעולם... וזה, כן. לא רק זה, אנחנו הגענו לנקודה הזאת כשהחלטנו על הפסקת האש וכשביצענו בפועל את הפסקת האש. וזה בדיוק מה שקרה, כן. וזה בדיוק מה שאני אמרתי אז. זה לא משהו שאני... אז אתה מרגיש שנעשה לך עוול בכל מה שקשור לוועדות שבאה אולי מוקדם מדי, ועדת וינוגרד, הוועדות האחרות שדענו... וינוגרד היא מופת לעבודה שטחית, פופוליסטית, ולא רצינית. ועוד פעם, אני לא רוצה להתווכח עם ועדות, שמה, אני עברתי איתה, אני לא נמצא במצב הזה. אני אומר, כל אדם שעיניו בראשו, ושהוא לא מונע על ידי כל מיני שיקולים לא ענייניים, מסתכל ואומר, רבותיי, בשום מקרה בהיסטוריה הצבאית של מדינת ישראל, בשום מאמץ שעשינו, אגב, אפילו לא מלחמת ששת הימים. כן. לא היה שקט ארוך כל כך. לא היה... הרתעה ארוכה כל כן, כך. במלחמת ששת הימים, שלושה כן. חודשים אחרי זה, כבר נלחמנו בכל מיני גזרות. נכון. לעומת זאת, פה 15 שנה הוא יושב בבונקר, כן. והעובדה היא שהם לא העיזו לראות. ואני אומר לך, אבל... מה שלא אומרים, רק לא, עוד שנייה, ברשותך. רק תן לי לסיים. אוקיי. ברשותך. היו מספר מקרים במהלך 15 השנים האלה, שיש איזושהי חוליה של הג'יהאד העולמי שנמצאת שם בדרום לבנון, ומדי פעם מצליחה להגיע לאיזשהו כלי נשק ויורה אותו, והוא לא קורא איתו שום דבר וכו'. וכשהם עושים את זה, מיד החיזבאללה מעבירים מסרים למדינת ישראל, זה לא אנחנו, אל תגיבו, זה לא אנחנו. כן. כלומר, מה שלא היה, המלחמה הזאת יצרה הרתעה אפקטיבית של 15 שנה שקט, אבל... לבלוב, סגסוג וצמיחה לצרום הארץ. אני רוצה להגיד לך שיש מידה של הרתעה מדומה בעניין הזה, משום שחיזבאללה נשאר מאוד מאוד חזק, משום שיש לו המון המון נשק לחיזבאללה, משום שאנחנו בעצמנו מודאגים ממה שנעשה שם בצפון. עד לפני חודש. זאת אומרת, לא פתרנו את הבעיה. אתה מסכים איתי אבל שלא פתרנו את הבעיה? לא, לא, לא. אתה עוד חי. כן. אני לא יודע אם אתה... שמעת, אבל כבר יש ממשלה אחרת כן. במדינת ישראל, ממשלת הפאניקה נעלמה, כן. וממשלה שהייתה צריכה כל הזמן ליצור אווירה. כל ממשלה בזמן, כל, לא, לא, אתה עושה, תן... זה פוליטיקה. לא, סליחה, אבל תן לי לסיים. אבל כל ממשלה בישראל, כשמדברים איתה על החיזבאללה, מודאגת מהחיזבאללה, מהעוצמה שלו, מהטילים המדויקים, אני יכול לתת לך רשימה ארוכה. אנחנו מודאגים מהחיזבאללה, אנחנו מודאגים מסוריה, שיש לה טילים יותר גדולים, אנחנו מטילים מכל מקום אחר. כן. אנחנו בפועל חווים תקופה של 15 שנה שכל האויבים שלנו מצטיידים, אבל יש רק אויב אחד שלנו שמפחד להשתמש בנשק שלו, וזה החיזבאללה. הם מורתעים,
זה העניין. לכן הטענה היא שיש להם נשק ויש להם, בטח שיש להם נשק. האם אנחנו אוהבים את זה? אנחנו לא אוהבים את זה. אנחנו יודעים לטפל בזה. כן. לא רק שאנחנו יודעים לטפל בזה, אלא שהם יודעים שאנחנו יודעים לטפל בזה, ולכן הם מורתעים מלהשתמש ביכולת שלהם, משום שהם יודעים שמה שיקרה להם, יהיה נורא כמו שקרה להם במלחמת לבנון השנייה, שעל זה אמר נסראללה אז, אילו הייתי יודע, 1% מהתגובה של אולמרט אז, לא הייתי מתחיל. אבל את כל הדברים שאתה אומר עכשיו לא אמרנו אז. לא אמרנו אז, התודעה הייתה אחרת. גם עכשיו אתה מתקשה לומר, גם עכשיו אתה מתקשה לומר, שהשגנו הישג אדיר. לא, חס וחלילה. אז גם לא אמרנו אז. אחרי 15 שנה אפשר להגיד את זה, אבל כשהיינו אז, אני מניח שאתה הרגשת בתקופה הזאת, א', שנעשה לך עוול, וב', שנחלשת כראש ממשלה, כי הייתה תודעה ציבורית. אבל אתה מדבר עכשיו על שני דברים שונים. אתה מדבר עכשיו על התדמית הפוליטית, על התדמית הציבורית. כן. אני לא עסוק בתדמיות, אני עסוק במהויות. כן. אז בתדמיות ודאי שפגעו בי, והרי לא צריך, אנחנו כולנו יודעים, כן. שביבי נתניהו ואנשיו הרי יצרו מטה וגייסו כסף מיהודים בחוץ לארץ, ויצרו ועודדו כן, את החיים. תן לי לסיים. לא, כי אני לא חושב שביבי קשור לעניין הזה. סליחה. זאת אומרת, אי אפשר לכל דבר להכניס את נתניהו. לא, לא, אני, כן. זה דבר שהוא הוכח. כן. על זה אין ויכוח. היה מטה. לך הביתה, שהוקם על ידי הליכוד, והשתתפו בו הרבה מאוד אנשים, ובראשו עמד מי שהיה פעם אלוף בצבא וסגן רמטכ"ל עוזי דיין, שתפקידם היה לגרור את החיילים אחרי המלחמה להפגנות. אז ודאי שזה פגע בי, וזה פגע בתדמית הלחימה, ובתדמית הצבא, ובתדמית האנשים שעסקו בזה, וגם השפיע מאוד על האווירה הציבורית שבה פעלה ועדת וינוגרד. אבל אני, אלמלא היית גורר אותי לשאלות האלה, לא הייתי עוסק בזה מדוע, כי המציאות יותר חזקה מהפטפוטים. והמציאות היא שבמשך 15 שנה יש שקט, יש הרתעה, יש הפחדה, ונסראללה יושב בבונקר, ובינתיים כל האויבים שלנו מתחמשים, אבל רק אנשי החיזבאללה לא מעיזים לראות אלינו, כי הם יודעים מה עלולה להיות הבדיקה. אדוני, אני מאוד מודה לך שבאת. תודה רבה רבה. ראש הממשלה, במהלך מלחמת לבנון השנייה. עכשיו נאמר שלום לסגן אלוף אורנה מזרחי, שעבר סגנית ראש המל"ל, היא נמצאת באולפן שלנו בתל אביב. שלום, שלום, גברתי. ערב טוב, אורי. טוב, בוא נתחיל עם תהליך קבלת ההחלטות. דיברנו מעט עם ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט על העניין הזה. אז זה די ברור שסוג כזה של החלטה צריך להיות חלק מחבילה של הרבה מאוד אנשים שעוזרים, כן, לראש ממשלה לקבל אותה. נכון מאוד. היום התהליך הרבה יותר מסודר. המל"ל של 2006 לא היה המל"ל של היום. וזה בעצם הגוף שאמור לתפקד לצד הקבינט המדיני-ביטחוני, לצד הממשלה, לצד ראש הממשלה, כדי לסייע לו בתהליך קבלת ההחלטות. ב-2006 המל"ל היה מל"ל חלש, צעיר מאוד, ישב ברמת השרון. אני חושבת שהיום אנחנו מוצאים מל"ל אחר, וחלק מהתהליך של חיזוק המל"ל נובע, אני חושבת, מהמסקנות שהתקבלו בעקבות מלחמת לבנון השנייה, כל אותן ועדות, ועדות חקירה, ביקורת וכו', שהיו על תהליך קבלת ההחלטות, ושהמסקנה שלהם הייתה, המסקנה המרכזית שלהם הייתה, שצריך גוף מסודר לחזק את המל"ל, שיעמוד לצד הקבינט. כדי לעזור למקבלי ההחלטות לקבל החלטות נכונות. כדי לעזור בתהליך קבלת ההחלטות, שהוא יהיה הרבה יותר מסודר, יותר מקצועי, יותר כזה שבוחן מרחב מאוד של חלופות ואפשרויות. ואני חושבת שהיום אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר טוב ממה שהיינו אז. אז דיבר ראש הממשלה לשעבר על ה-15 שנים ללא אירועים, או כמעט ללא אירועים, צריך לומר, בצפון. היו אירועים כמובן בצפון, על ההרתעה שחזרה. את מזהה את ההרתעה הזאת כהרתעה כזאת שתמנע מאיתנו עוד סיבוב שם בצפון, המאוד מאוד מסוכן הזה?
אז לא בהכרח, היא לא תמנע בהכרח, אבל צודק ראש הממשלה לשעבר אולמרט, שהוא אומר שהמלחמה יצרה איזשהו סוג של הרתעה לטווח ארוך, והעובדה היא שאנחנו חיים בגבול יחסית שקט כבר 15 שנה, אבל צריך להסתכל גם על חצי הכוס האחרת. וזה שבעצם מה שקרה זה שחיזבאללה במהלך אותה תקופה, במהלך אותן 15 שנים, לא טמן ידו בצלחת, והתעצם מאוד, והתעצם, ויש לו היום יכולות שהן יכולות הרבה יותר מגוונות, ויותר קטלניות ומשמעותיות מאלה שהיו לו ב-2006. ואנחנו לא עשינו הרבה כדי למנוע את ההתעצמות הזו. אם מדברים על הרתעה, אז מדובר בהרתעה הדדית. ישראל לא פועלת בלבנון מהחשש שזה יעורר עימותים יותר רחבים. היא פועלת בסוריה. כל הפעילות של עצירת המשלוחים מאיראן לחיזבאללה נעשית רק מחוץ ללבנון, בסוריה, והיא אולי מעכבת את התהליכים, אבל היא לא מספיקה. חיזבאללה נשאר מאוד מאוד חזק, זה אנחנו יודעים, נכון? כן, תראה, חמוש מאוד, בוא נקרא לזה ככה. חמוש מאוד, אולי באמת יש מידה כזאת או אחרת של הרתעה, אבל החימוש של החיזבאללה רק הולך ומתגבר. יש לו יכולת צבאית משופרת מאוד, עם אמצעים שלא היו לו קודם, הוא בונה גם כוח קרקעי, יכולות סייבר, טילים מכל הסוגים, טילים מדויקים וכו' וכו'. אבל אני רוצה להגיד שהיכולת הצבאית היא לא הדבר היחידי הנדרש כדי לצאת למבצע או למלחמה רחבה. ואנחנו רואים בתקופה האחרונה שחיזבאללה מרוסן, אנחנו מעדיפים היום להגדיר אותו כמרוסן, ולא רק מורתע, וזה נובע לא רק בגלל ההרתעה הישראלית, זה נובע מדברים נוספים. אני הייתי מציינת שתי סיבות עיקריות נוספות. הראשונה כמובן זה המצב הנוראי של מה שקורה בתוך לבנון, שחיזבאללה אולי הוא חלק, יש לו חלק, הוא אחד מהמחוללים שלה, ואחראים אולי... הוא נתפס כאחראי על ידי הרבה מאוד אזרחים לבנונים. אבל הוא לא היחידי, והוא גם במידה מסוימת נפגע מזה, והיכולת שלו, הערכה היא שהיכולת שלו היום לצאת לאיזושהי הרפתקה מול ישראל, כשהמצב בלבנון כל כך מסובך, והוא מעורב גם במערכת הפוליטית, ויש ביקורת הרבה יותר רחבה נגדו מאשר הייתה קודם לכן, אפילו בקרב הקהילה השיעית. אז הוא יותר מרוסן מהסיבה הזו. סיבה נוספת, צריך להבין שחיזבאללה הוא פרוקסי של איראן, הוא נמצא שם כדי לשרת גם את האינטרסים של איראן, ולכן מה שהוא יחליט ואיך ומתי לפעול מול ישראל מושפע במידה רבה מהאינטרסים האיראני. אז זה מעניין, את אומרת שחיזבאללה מרוסן על ידי איראן כדי לחכות ליום פקודה. אז אמרתי, זה מכלול רחב של שיקולים. יש פה את ההרתעה הישראלית, אני לא מזלזלת בזה, אני חושבת שזה נכון, היא קיימת. יש פה את מה שקורה בתוך לבנון, ויש פה גם את השיקולים האיראנים. אני חושבת שנסראללה הוא אסטרטג. כשהוא הולך לקראת מהלך מול ישראל, הוא לוקח בחשבון את כל המגוון הרחב האלה של השיקולים, והתוצאה היום היא שאנחנו מוצאים חיזבאללה מרוסן. אני חושבת שהדוגמה הבולטת לעובדה שהוא מרוסן, זה ההתנהלות שלו במהלך מבצע שומר החומות. נכון. חיזבאללה יכול היה לעשות הרבה יותר, הוא מאוד נמנע, מאוד נרתע, היה ירי של רקטות פה ושם, כן, זה לא, אז הם ירו להגיד, זה לא אנחנו, זה כן, לא אנחנו, כן. זה הפלגים הפלסטינים. אחרי המלחמה הם ניסו להגיד, אנחנו עזרנו לחמאס, יש פה שיתוף פעולה עם החמאס, אבל הוא יכול היה לעשות כן. הרבה דיבורים, יותר. דיבורים ולא מעשים. דיבורים ולא מעשים. טוב, סגן אלוף אורנה מזרחי, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, תודה רבה, ועכשיו אני רוצה לומר אורי, שלום. תודה. לדוקטור לירם קובלן שטנצלר, נמצאת איתנו כאן באולפן, שלום שלום. ערב טוב. בוא נתחיל עם החיזבאללה של היום, זה כבר צבא או שאנחנו עדיין מדברים על ארגון טרור? חיזבאללה של היום הוא צבא לכל דבר, אנחנו מדברים בעצם על ארגון טרור גרילה צבאי. אנחנו כבר ב-2006 ראינו את היכולות שלו במהלך מלחמת לבנון השנייה, עכשיו הוא התעצם פי כמה וכמה. אם במלחמת לבנון השנייה ראינו שהוא התחיל מירי של 34 טילים ביום, עבר ל-100 טילים ביום, מה שאנחנו קוראים למתווה זוחל, היום במידה ותיפרץ מערכה מולו, הוא יכול לראות ביום אלפי רקטות, יש לו כתבאמים, יש לו מעל 150 אלף רקטות וטילים לטווחים שונים, כולל לטווח של מעל 120 אלף קילומטר, זאת אומרת, הוא צבא לכל דבר, הוא מסודר, עם דיוויזיות, עם פלוגות, עם גדודים,
לחלוטין צבא לכל דבר. זאת אומרת, ה-15 שנה האלה של שקט, אפשרו לו, לא רוצים, המלחמה שהוא קיים בסוריה, צריך לומר, ככה בהערת סוגריים, להמשיך ולהתחמש כמעט כל הזמן. להפך, המלחמה בסוריה גרמה לו לצבור עוד ידע ועוד כוח ועוד דברים שהוא מביא איתו עכשיו לשדה הקרב בלבנון, בדיוק כמו שעושים לוחמים זרים שמצטרפים למשל לדאש, כן. צוברים הרבה מאוד ידע, חוזרים למדינות שלהם ויכולים חלילה להמשיך ולעשות פיגועים במדינות שלהם. אבל זה עדיין, אם אנחנו מדברים על מלחמה עתידית מול חיזבאללה הנוכחי, זה עדיין מלחמה מול ארגון גרילה, נכון? או מלחמת גרילה. זה עוד לא המלחמה שאנחנו מדברים עליה, המלחמה הכוללת, המוכרת, הידועה, מול אמצעי לחימה כאלה ואחרים, מטוסים, טנקים והדברים האלה. זה אחד הדברים. הכללים שיש לנו היום בעצם להילחם מול סוג הזה של ארגונים, לא מתאים. כי כל הכללים, כל ההצדקות שנועדו להילחם במלחמות אמיתיות, מלחמות מה שאנחנו נוהגים לכנות קלאסיות, נוהגו למלחמה של מדינה ריבונית מול מדינה ריבונית. היום אנחנו נלחמים בצבא לכל דבר של אותו ארגון טרור, אבל לא מצדיקים אותנו. זאת אומרת, קשה לקבל לגיטימציה לפעולה שלנו. למשל, צבא רגיל מחויב שהלוחמים שלו ילבשו מדים. אם אתה נלחם מול חיזבאללה, הם לא מחויבים ללבוש מדים, כן. וזה בסדר לפי הפרוטוקול הנוסף משנת 77. זאת אומרת, הדברים, הפרוטוקולים, כל מה שנוצר, אפילו בדין הבינלאומי, הוא לא מתאים לסוג הזה של לחימה, וזאת הבעיה, כי קוראים לזה לחימה אסימטרית. כביכול אנחנו החזק, ארגון הטרור הוא החלש. נכון. לא בטוח שזה נכון. כן. כי בסופו של דבר, אנחנו הצד שקשה לו, אנחנו צריכים להראות שאנחנו פועלים מצד אחד באפקטיביות צבאית, מצד שני באלימה להצדקות למלחמה, לדין הבינלאומי, וקשה מאוד מאוד להראות את זה בסוג הזה של לחימה. תגידי לדעתך, למה חיזבאללה הורתה? שמענו קודם את ראש הממשלה לשעבר אולמרט, ו-15 שנה של הרתעה, של שקט יחסי, וחמאס לא. איך אנחנו יודעים להסביר את זה? תראה, יש הבדל... כי אותו, אנחנו מקיימים אותו כוח מול הארגון הזה ומול הארגון הזה. מסכימה, ואני בטוחה שזו שאלה שהרבה שואלים את עצמם, ואני חושבת שיש הבדל בין חמאס לבין חיזבאללה, מכמה היבטים. דבר ראשון, וכמו שאורנה מזרחי ציינה, הוא פרוקסי של איראן. אבל גם חמאס אומרת, הוא פחות או יותר פרוקסי של איראן. אבל מי שהקים את חיזבאללה זה איראן. כן. בניגוד לחמאס שאיראן לא הקימה אותו. Mm-hmm. חיזבאללה עד התקופה של הסנקציות היה מקבל בערך 700 מיליון דולר בשנה, מה שהיווה 70% מהתקציב של הארגון. עכשיו, מאז שיש את הסנקציות, קשה הרבה יותר לאיראן לתת לו את הכספים האלה, והוא באמת נאלץ ללכת לכיוונים אחרים של דרכי פעולה, אפילו לפעולות פשיעה, כמו שאנחנו רואים, של סמים, של דברים, כדי לממן את עצמו. אז זה דבר אחד שהוא הפרוקסי, והוא תלוי באיראן. מה שאיראן אומרת, הוא עושה. הדבר הנוסף, הוא נלחם בעצם מתוך מדינה ריבונית, שהיא לבנון, כן. שאיבדה שליטה על חלק מהטריטוריה שלה. זאת אומרת, בדרום לבנון, הוא השולט האפקטיבי כשהיא איבדה את המונופול על אמצעי האלימות, מה שאמור להגדיר מדינה ריבונית. זה כמו חמאס ברצועת עזה. זה לא לגמרי כמו חמאס, כי חמאס בעצם הוא מעין ישות פוליטית ששולט כולו על רצועת עזה, והוא מהווה את הממשלה. פה החיזבאללה הוא חלק מהממשלה, בעצם משנת 92, אבל בשנת 2005 הוא צבר יותר כוח בתוך הממשלה. הוא הצליח להכניס 14 אנשים לבית המחוקקים ושני שרים. זאת אומרת, הוא נכנס יותר עמוק. הוא ארגון היברידי בדיוק כמו חמאס. זאת אומרת, הוא ארגון ששולט אכן על שטח, על טריטוריה. יש לו זרוע צבאית, זרוע פוליטית, זרוע חברתית, אבל הוא שונה. כן. זאת אומרת, חמאס בשנת 2007 כבש את השטח, כבש את הרצועה, וחיזבאללה נמצא בתוך דרום לבנון. הלבנון מאוד חלשה מולו, כן. אבל יש הבדל גם באופן הפעולה של ישראל. כן. כי ישראל צריכה לזכור בסופו של דבר שהוא נמצא בתוך מדינת לבנון, ואז השאלה היא מול מי נכון. נלחמת, מה שהזכיר ראש הממשלה, אולמרט הזכיר, בדיוק, מול מי נלחמת. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. הנה אנחנו יוצאים לעוד הפסקה, ואחר כך נמשיך ונדבר. 15 שנה למלחמת לבנון השנייה. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for them springing fresh from the world.
הראשית, עונה חדשה, ב-26 ביולי. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. סוכן תרבות הערב ב-7, ירושלים בוערת, בסרט אגדת חורבן, סופר חדש ששמו קוונטין טרנטינו, וקובי אפללו מגיע לשאלו. הערב ב-7, נתראה. מטופל שלך מת. עומד נגדך חשד של גרימת מוות. אני ממליצה לך להפסיק להתחכם ולהתחיל להגיד את האמת. איזה סמים בראש שלך. אנחנו אנשים נורמטיביים. יש לך איזה עניין אישי בתיק הזה? איש יודע שאני ביחד, את ואני? לא הבנתי, אתה מאיים עליי? פעמת, שני, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. עונת ההבנרה ננה את הבית החלה. דן דיזיין סנטר. חדש מקפה טורקי. טורקי תבליני שוק, ירושלמי וגלילי. באמיתי טורקי. לפני שבוחרים דיור מוגן, ישנים על זה כמה ימים. אירוח מפנק בפלס דיור מוגן. הפיינטים של מגנום, לשבור ולהתענג. Made to be broken. מגנום, להתמסר לתענוג. את השיחה הבאה נקיים עם דוקטור ציפי ישראלי, שהיא חוקרת חוסן לאומי. שלום, שלום. שלום. בוא נתחיל עם עניין של התקשורת אז, בסדר? 2006. מה שאמר קודם ראש הממשלה, אהוד אולמרט, שהיה כמובן ראש הממשלה אז, הוא אמר שהתקשורת מתגעה את המלחמה הזאת כי כישלון מוקדם מדי. אני לא מסכימה. אוקיי. אני חושבת שלקח זמן עד שהתקשורת התייחסה אל המלחמה בצורה אולי פחות חיובית או יותר מורכבת. אני גם לא חושבת שגם אז היא התייחסה למלחמה בצורה שלילית. יש, לא, היא פשוט הקשיבה לקולות החיילים שיצאו. כן, בדיוק. עכשיו, יש דפוס קבוע ביחס של התקשורת למלחמות, למבצעים, למערכה צבאית, והוא בדרך כלל מתחיל מלמעלה. זאת אומרת, התקשורת לא יוזמת את השיח הביקורתי. כן. הוא מגיע מאיזה שם קולות שמגיעים מהמערכת בדרך כלל הביטחונית או המדינית. כן. שומעת קולות ביקורתיים, ואז היא משקפת אותם בעצם לציבור. ולכן אנחנו יכולים לראות, בדרך כלל גם בגלל שיש הסכמה בתחילת המלחמה, אז אנחנו גם לא שומעים קולות ביקורתיים, לא רק אצלנו. זה הופיע לכל העולם המערבי, לכל הדמוקרטיות. לא, אבל פה הביקורת באה די מהר. זאת אומרת, אתה תחושה, מהר מאוד הייתה איזושהי תחושה כזאת, שוב הסתבכנו בלבנון, אולי כי זה לבנון. אז צריך לעשות בזה גם סדר. יש הבדל בין ביקורת, שהיא ביקורת אולי אסטרטגית מהותית, לגבי האם היה נכון לצאת למלחמת לבנון השנייה בעקבות האירועים האלה. האלה. אגב, זה צריך לשאול את זה גם על אותו דבר, גם על האירועים לפני חודש, וגם על צוק איתן. זאת אומרת, אלה שאלות שהתקשורת דווקא לא שאלה. זאת אומרת, היא לא שאלה שאלות של מהות. האם זה היה נכון? על זה היא לא הייתה ביקורתית. כי הייתה פה חטיפה, היה פה כמובן בסדר, זה לא אירוע גדול, חיילים נהרגו וחטיפה ש בצורה כזאת או אחרת חייבה סוג כזה של פעולה. אז אני לא בטוח. כן. לא בטוח. זאת אומרת, אם אתה חושב שהתקשורת צריכה להיות מניח שהתקשורת צריכה להיות ביקורתית, אז, ויש את השאלה מתי צריכה להיות ביקורתית, אז זה כן שאלה שאנחנו יכולים לחשוב עליה כשאלה מתבקשת. האם היה נכון לצאת למלחמה? היא לא נשאלה. האירועים? לא, אני חושבת שאת השאלה הזו היא לא שאלה, אני חושבת שהיא לא שואלת את זה עד היום. התקשורת עם הממשלה במקרה הזה. כן. אני חושבת שהיא לא שואלת את השאלה הזו. אני לא אומרת את זה דווקא ברמה הביקורתית, אני אומרת את זה ברמה העובדתית. היא לא שואלת את השאלה, האסטרטגית המהותית. היא כן שואלת את השאלה הטקטית, לפעמים אפילו המיקרו-טקטית. זאת אומרת, האם היה מספיק אוכל לחיילים? ואז מאיפה היא מגיעה ביקורת? אוכל, לוגיסטיקה אחרת. לוגיסטיקה, היעדר אמצעי לחימה, היערכות לקראת הטילים. בדיוק. כל הדברים האלה. ומאיפה זה מגיע? איך אפשר להסביר את זה? למה זה הגיע בעצם לתקשורת? זה מגיע מהמילואימניקים. כן, נכון. וברגע שהכל מגיע או מלמטה, או שהוא מגיע מאיזשהו קול ממסדי בר סמכה, אז אנחנו נראה את זה גם צריך לזכור שלא הייתה אז, או הייתה בחיתוליה, תקשורת אלטרנטיבית, האינטרנט וכל הדברים האלה. אני מנסה לחשוב מה היה קורה, אם כל זה היה פעיל גם בתקופה הזאת. לא בטוח שהיינו רואים תמונה שהיא שונה שמיים וארץ. אני יודעת שנהוג לחשוב בצורה כזו, לא, זאת אומרת, מילואימניקים שאני מניח, חלקם היו משיק את זה להיום, אז חלקם היו פעילים ברשתות ודברים מהסוג הזה. כן, נכון, אז התעודה אולי הייתה קצת יותר גדולה, אבל המהות אני לא חושבת שהייתה משתנה. וזה גם נכון לשאול, האם המילואימניקים היום היו מותחים ביקורת בכלל? עוד דבר, את יודעת, החיפוש הזה אחרי תמונת ניצחון, זה עלה לנו בחיר מאוד מאוד כבד, במלחמת לבנון השנייה, 33 הרוגים ביום הלחימה האחרון. איך את מתייחס לזה? אפילו פוליטיקאים אומרים בצורה מאוד מאוד ברורה, מחפשים תמונת, בוודאי פרשנים, מחפשים תמונת ניצחון. אני חושב שזו טעות. כן. ובטח היום.
אני חושבת שגם הציבור מבין את זה כבר היום. אם כבר צריך לחפש משהו באולי בעתיד, זה הרבה תמונות של, הרבה מאוד תמונות. אנחנו רואים איזשהו פאזל, תסתכל על שומר החומות, על המבצע האחרון, אז אין תמונה אחת. יש כבר, אנחנו חיים במציאות שיש הרבה מאוד תמונות, ויכול שצריך להתייחס אחרת לכל הסיפור הזה של תמונת ניצחון. ניצחנו, נכשלנו, כל המכבסת המילים הזאת צריכה לעבור. זה ממש מכבסת מילים, זה בדיוק העניין, העניין הזה. תגידי עכשיו, החוסן הלאומי, העורף כחזית, זה סוג המונחים שדווקא באמת אז התחלנו להשתמש בהם, העורף שספג כל כך הרבה וכל זה. איזה סוג של השפעה? היום יש את כיפת ברזל, אז עוד לא היה בכלל. נכון. מה, אתה שואל האם זה פוגע במורל? לא, כן, אני רוצה לשאול אותך על החוסן הלאומי, כן, בתקופה הזו של מלחמת לבנון השנייה. היא נראתה מלחמה רחוקה, אבל שלחנו את בנינו לשם, דאגנו. נכון, אז פה זה היה לנו כמה חזיתות. אני חושבת שזו חזית שצריך להסתכל עליה גם לקראת העתיד. זאת אומרת, זאת חזית שמדברים עליה בתור החזית המרכזית, החזית האזרחית בעצם. נכון. גם הביטוי עורף, אנחנו רואים בו שינוי, זאת אומרת, לא משתמשים בעורף, משתמשים בחזית אזרחית. זאת אומרת שזה חלק מהעסק הזה שנקרא מלחמה. אז כן, גם בנושא הזה דיברנו על תקשורת, אז גם בנושא הזה יש הרבה מקום לתקשורת. זאת אומרת, באיזה דרך היא מראה את הסיפור של, את הסיפור של הפגיעות בעורף. תגידי, כמה משפיעה מציאות פוליטית על הלך הרוח? ומה אתה מתכוון? יש סבבי בחירות? בתקופה כזאת, זאת אומרת, כן, בתקופה כזאת. תראה, זו הייתה ממשלה עם רחבה מאוד, צריך לומר, עם הרבה מאוד כוח פוליטי. אני חושבת שאם מסתכלים היסטורית, גם מה שקרה מאז, אז גם אם יש בלגן בפוליטיקה, ברגע האמת, כשזה עומד על הפרק, אז מאחדים כוחות. ואנחנו רואים, תסתכל גם על מה שהיה לא לפני הרבה זמן. זאת אומרת, יש איזושהי הסכמה שצריך להסכים לפחות על המהות של המלחמה. אחר כך מתחיל הבלגן. אבל לפחות בהתחלה יש איזושהי התלכדות. בסוף חוסן לאומי הוא תמיד יחסית למצב, נכון? זאת אומרת, זה ככה. אין מה לעשות. מה שקורה הוא מה שמשפיע, לא שום דבר אחר. חוסן לאומי הוא עדיין מאוד שביר. בדיוק. כן, עדיין זה לא... כי הוא קשור באירועים. זאת אומרת, אי אפשר לייצר חוסן לאומי, מקום שאין חוסן, כן? אי אפשר לייצר יש מאין, זה נכון, אבל יש לחברה הישראלית, כן, יש איזשהו חוסן. אז אתה יכול להרוס, אתה יכול לעשות צדקים, אתה יכול לחזק, אבל אי אפשר להגיד שאין חוסן, ואז... חוסן בא ממקום של הרבה מאוד עוצמה, של הרבה מאוד כוח, שהציבור מבין ויודע שפערי הכוחות הגדולים בינינו לבין ארגון חיזבאללה. כן, הבעיה הגדולה, אני אגיד לך איפה הבעיה, ואולי בזה זה חשוב להגיד את זה, שהבעיה היא שהציבור חושב שלפעמים יש יותר חוסן למערכות ממה שאולי יש בשטח, ואז נוצרת תחושת החמיצות בסוף האירוע. בוא נצרף לשיחה את חיים הר זהב, שכתב את הספר לבנון, המלחמה האבודה. שלום, שלום חיים. ערב טוב. תראה, חיילים נכנסו ללבנון ב-2006, עם משקעים של שנים ארוכות בלבנון. זאת אומרת, כשאמרת לחיילים נכנסים ללבנון, זה מיד מייצר את התחושה, הנה שוב לבנון. נכון, הדור שנכנס ללבנון השנייה, שאני חלק ממנו, המלחמה התחילה אצלי בגדוד, זה באמת מי שלחמו בלבנון באותם שנים ארוכות של רצועת הביטחון, שנים שמדינת ישראל הקפידה לשכוח, אפילו באותן 6 שנים קצרות, שבין הנסיגה ב-24 במאי 2000 לבין 12 ביולי 2006, כשהיה אירוע חטיפה, אפילו אז כבר אף אחד לא דיבר על רצועת הביטחון, אבל בהחלט, בעבור חלק גדול מהחיילים שנכנסו ללבנון המילואימניקים, זה היה מקום שבו הם עשו את הסדיר. וואו, שוב נכנסים לשם. הנה, הבוץ מגיע מחדש. נכון מאוד, בדיוק. פחות או יותר. הנתק בין החיילים, בין הצבא לדרג הפוליטי, אפיין מאוד את מלחמת לבנון הראשונה. בכלל, הנתק בין העורף לחזית אז. במלחמת לבנון השנייה, איך זה היה? לבנון השנייה, הנתק היה הרבה יותר קטן, כי הייתה הרבה יותר אינטנסיבית, אבל באותן 18 שנים שמופיעות באמת בספר, השנים של רצועת הביטחון, מה שהיום מוגדר כמערכה חדשה, המערכה ברצועת הביטחון בדרום לבנון, הנתק בין הדרג הלוחם לבין מה שקרה מדרום לגבול היה טוטלי. זה היה שתי פלנטות שונות שמתקיימות זו בצד זו, ואין ביניהן שום קשר. כשהיית יוצא לחופשת השבת שלך, כאילו הגעת למקום אחר לחלוטין, למרות שבואו, זה ארץ ישראל פה, זה מקום קטן. אתה למשל שידרת את השידור של אסון המסוקים, את השידור המפורסם, אז באמת כל המדינה התאחדה סביב הסיפור הזה של לבנון, אבל חודשיים אחרי זה הוא כבר התפוגג מדעת, בזמן שהחיילים עדיין חוו את זה מדי יום. כי זה היה אירוע דרמטי וטרגי בצורה בלתי רגילה. אני יודע, אני מסכים איתך, מלחמת לבנון הראשונה 82, היה מה שהיה שם, מה שהיה כאן היה עולם אחר לגמרי. בדיוק כך. אלה הדברים. תגיד עכשיו, בוא נדבר רגע על מחאה, בסדר, בתקופה הזאת. אז הארבע אמהות, זה הארגון כמובן, אחד הארגונים, כן? שהניעו דברים לקראת היציאה מלבנון. כאן הייתה מחאה שבאה די מהר, אבל די מינורית גם. היא די מינורית, מפני שה...
המשימה שלה הייתה ביותר קטנה. הרי בסוף, מלחמת לבנון השנייה, לא, היה שפות... כעס. כן, אבל זה אירוע שיש לו התחלה, אמצע וסוף. כן. ארבע אמהות נטלו על עצמן משימה שהיא בגדר עקירת הרים. זה לגרום לישראל לשנות קונספציה שהיא דווקא בה במשך 18 שנים ממשלות של העבודה, של הליכוד, נכון. ממשלות אחדות, כולן הלכו באותו קו, ואז באו אותן ארבע נשים, ויחד איתן עוד כמה עשרות נשים וגברים, ופשוט עקרו את ההר הזה, וגרמו לישראל לשבור 180 מעלות ולהבין שאין לה מה לחפש בלבנון. זאת משימה קלה לאין שיעור מאשר רק הוצאת קיטור. תגיד, תפקוד התקשורת נניח, אתה משווה, אם אתה יכול להשוות, כן, בין 2006 לבין מה שהיה לפני, היא כמעט ולא הייתה נוכחת התקשורת אז בפנים, בתור, עם הכוחות הלוחמים, מה שהיה לגמרי שונה במלחמות קודמות, הכתבים יצאו עם הלוחמים, ראו את הדברים בעיניים והעבירו גם את התחושות האלה. אבל הסיבה לזה היא אותו נתק ואותו ניכור שדיברנו עליו קודם. אם אתה לא תופס משהו כמערכה, אתה לא מרגיש כמערכת חדשות צורך לשלוח לשם כתב. מדינת ישראל התייחסה ללבנון כאל משהו שאין בלתו, גזירת גורל. חייבים לשבת במוצבים כי חייבים לשבת במוצבים. כן. ואם חייבים, אז כמו שאני לא אשלח כתב לסקר חציית כביש ליד בית ספר, כי זה לא כזה מיוחד, אז גם כשחיילים חוטפים פצמרים כל יום וטילים כל יום ועולים על מטענים כל יום, זה לא מיוחד. תגיד, האותות עכשיו, כן? אותות השירות שמחולקים, חולקו לתקופה הזאת של הסיפור שם ברצועת הביטחון. מה, איזה תחושה הם נותנים לך או לאחרים שקיבלו את האותות האלה? בעבורנו זה הרגע שבו מדינת ישראל סוף סוף נותנת את החיבוק שכל כך היינו צריכים, כי הרי מהי אותה הכרה במערכה שביקשנו? מה זה הכרה? הכרה זה הרגע שבו מישהו בא ואומר, אני יודע שעברת משהו יוצא דופן, אני יודע שזה היה קשה, אני יודע שזה היה שונה. אתה יודע למה זה לקח כל הרבה שנים? כי לאף אחד, זה לא בער לאף אחד. לגנרלים ולפוליטיקאים לא היה שום דבר להרוויח מזה שנזכר מלחמה הזאת. אף אחד לא יוצא מזה טוב. היחידים שחטפו שם זה החפשים. והיום, כשהחפשים שלה, אז אנשים כמוני, הגיעו לשנות ה-40 וה-50 לחייהם, סוף סוף יש לנו את היכולת קצת להשפיע בעצמנו. כן, אתה מרגיש שזה מוסיף איזשהו חוזק, העניין הזה של האות, ההכרה הזאת שאתה מדבר עליה? אני רואה את זה, אני רואה את זה ביום-יום. עצם העובדה שבעקבות הספר קמה אותה קבוצה בפייסבוק, שדיווחתם עליה גם אתם בהרחבה, זה פתח לאנשים את היכולת לדבר. לדבר. לספר סיפור, וכשאתה מספר סיפור, זו הדרך להחלמה. זה מפסיק להיות משהו זר ומוזר, מתחיל להיות משהו מדובר, שאפשר גם לפתור אותו. כן, זה טוב שאנשים מוציאים ומדברים על הדברים האלה. חיים ארזב, תודה רבה. תודה גם לך, ציפי. זהו, אנחנו מסיימים את התוכנית המיוחדת הזאת, 15 שנה למלחמת לבנון השנייה. נקווה רק לטוב. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, יחד עם שרון וקסלר. תודה רבה לכם ולהתראות.